הרב בשונים האחרונים, הרב הקודם, לא אומר ממורים, אבל הוא הוציא ממורים. כל יום את הפגר, הוא הוציא בכתב מיימר. המיימר הזה יש כבר בתר פי גימל. אך שרב אומר את המיימר, דומר לחד שפייגן, דוס הברבטי של מיימר. אז הוא הבין, ברבטי של מיימר, זה פושט המיימר, ברבטי של... האמת היא כך, החיליק הראשון באמת מיימר קל. זאת אומרת, עשר אותיות הראשונות. אז ככה הוא הסתכל על הרבי כאילו, מה הרבי התכוון, אז הרבי אמר לו שהכוונה שלי ברבטי של מיימר, שבמיימר הזה אפשר להתברבה איתה ליצר הרע, נפש הפעמי. אפשר ברבטי של מיימר. זה מיוסד על מיימר של הרבי רשב, טוב שעיד, עוד ביוט שבט, זה היה ההילולה של הרבנית רבקה, ואז הוציא את המיימר הזה. זה גם כאן דבר פלא, כל התאריכים של חב"ד הם משהו פלא פלאים. ייד שבט היורצייט של הרבי רבקה, הרבי הוא קודם מאוד מאוד קשור אליו. אז הרבי הוציא את המיימר לקראת היורצייט של הסבתא. וכך משבוס הוא היה סטלקר של הרבי קודם. מה זה התשעיתם? שמה שנסבר לו, מה השטוס דלום את זה, אז מה השטוס? מה השיטים? אז השיטים למיגנש. היינו דמוי בלוויירים, כנכת בריח שטוס. הליח שטוס הוא מטה את אדם. הנפש הבאמי הוא נמשל, הליח שטוס הזה כל הזמן עובד. הליח שטוס, האדם שהוא עמר שכל, הוא חושב שהוא אלמד ומציא סמיתי, והוא חושב שזה טוב, וזה יביא לו את טעם החיים, כן, כך אומרים. וזה שטות, כי זה לא נכון, אדם הוא עבר עבר, אז הוא... וביקם השטו בתניה, הוא נעשה נפרד מהקדוש ברוך הוא. אדם חושב, נפרד בסדר, הוא לא אומר, אני חושב יהודי טוב, אני שומר שבת, ואני... פעל שלוש פעמים ביום, יש לפעמים שיעור, בבוקר, בערב. אז פה שם! קצת אוויר לפה, אוויר לפה, שם לא נראה, עדיין אני יהודי טוב, אפילו חוסיד, אפילו מקושר, כל המיילס. אבל לא יודע שבכל האווירה נעשה נפרד מהקדוש ברוך הוא. וזה שטות, כי זה לא נכון. אז השטות היא, הוא לא מבין שגם באוויר הקטנה הוא נפרד. והשטות היא שחושב שהוא למעז הוא מציאס, וזה לא נכון. אדם בשכל היושר לא צריך לעבור אווירה. זה סתם שטות, כי אם אדם חושב מה התוצאות מכל האווירה, אז לא יעשה אווירה.